תודה ליאל על הדברים האלה. הרצאה הבאה שלנו, בלי להתעכב שנייה, היא של פרופסור עופרה בנג'ו, פרויקט החילון בעיראק, סיפור של כישלון, סימן שאלה. מנחה טובה. קראתי לשם ההרצאה שלי פרויקט של חילון, אבל כפי שתראו לא היה שם פרויקט, ולחילון אפשר לומר שזה היה חילון לא לשמו, ועל כן כך הוא גם נראה. במפנה המאה ה-21 הופיעו באזורנו שלושה מוקדי איסלאמיזציה חדשים, עיראק, טורקיה ועזה או חמאסטן כפי שקוראים לה, אבל לדעתי המקרה המסקרן ביותר הוא דווקא המקרה העיראקי, מפני שבמשך שנים ארוכות היה שם באמת ניסיון לחילון, והמהפכה האסלאמית באיראן ניסתה בכל כוחה למוטט את המשטר החילוני הזה במשך שנים ארוכות, במשך מעל ל-23 שנים, וראו, זה פלא, זה לא הצליח. אבל כמה אירוני וכמה פרדוקסלי שדווקא כוח זר, נוצרי, הוא זה שהצליח להעלות בבת אחת את האסלאם הקיצוני או פחות קיצוני בעיראק, ואת זאת אני רוצה לבדוק דרך ארבע שאלות מרכזיות. א', האם אכן משטר הבאס הנהיג חילון ובאיזו מידה? ב', מה הביא לשינוי אצל הבאס עצמו לגבי התפיסות של החילון? ומה עשתה המלחמה האחרונה לפרויקט הזה? ובסופו של דבר אני אנסה לבדוק איזה דגם חדש אולי עיראק מציגה בפנינו בהשוואה לאיראן למשל. משחר קיומה קברניטיה של עיראק מתמודדים עם השאלה של הפרדת דת ומדינה, כי בעיראק ההפרדה היא שאלה קיומית ביותר, בגלל העובדה שבעיראק צמח והתפתח השסע הסוני שיעי, בשל העובדה שהשיעים היו ממודרים מן השלטון במשך מאות בשנים, ובשל המתח הרב והרצון של הסונים להמשיך ולשלוט במדינה ולהיות ההגמונים, היה צורך להביא להעלות מוקד הזדהות אחר, מוקד על-דתי שיוכל לדבר אל הכל ולגייס את הכל לאידיאולוגיה של המשטר. אפשר לומר שהם ניסו להקים איזשהו מין קור היתוך כפי שעשו אצלנו כדי להתיך את כל הגורמים ההטרוגנים הנמצאים בעיראק. אכן, כאשר עלה משטר הבאס, אפשר לומר שהוא הרחיק לכת יותר מכל משטר אחר בנסותו להביא לחילון הזה. ויש כמה סיבות מדוע הוא נקט בשיטה הזאת. כבר שמענו מכאן שהכוונה בעצם לא להביא לחילון, אלא להביא לטשטוש ולהנמחת הגורם הדתי באוכלוסייה. אבל אחת הסיבות היא, כפי ששמענו, זה שיש לנו כאן משטר באסי. ולמרות מה שאמר פרופסור זיסר, בכל זאת משטר הבאס הוא משטר חילוני, וכך קיבלו אותו גם העיראקים. הוא הגיע אליהם מסוריה, והם קיבלו אותו על קרעיו וקרביו, ואכן בחוקה של הבאס מוזכר בצורה מאוד מפורשת שצריך לעשות הפרדה בין דת ומדינה, וזה התאים באופן מיוחד כאמור למשטר בעיראק. כאמור בעיראק המפולגת, בעיראק של משטר הבאס, היה צורך למצוא איזשהו קו שהוא על דתי שיאחד את הגורמים השונים והתגבר על המתחים הבין דתיים והבין הדתיים השונים. שלישית, סדאם חוסיין, ששאף להנציח את העליונות הסונית, היה צריך למנוע, או בקרב המפלגה, למנוע את הגורם, לנטרל את הגורם הדתי, הסוני או השיעי, כמרכיב במפלגה, ולכן היה צורך באמת לנקוט באיזשהו קו שהוא ינטרל לגמרי את הדת, וכך הוא דיבר לא אחת סדאם חוסיין, כי בעצם הדת היא עניינו האישי של כל אדם, אבל הדת המוסלמית או האחרת היא עניינו של כל אדם, עניינו הפרטי, אבל הדת של הבאס היא מחייבת את הכל. והגורם האחר באמת הרביעי זה העניין שהיה צריך, בגלל היות המשטר משטר טוטליטרי,
אין הוא מקבל שום דבר, שום גורם שהוא מתחרה עם הזהות הבאסית, הזהות הלאומית. אם כן, אף על פי שלמגמת החילון היו גילויים שונים, פומביים שונים, היה אפשר לומר שהבאס הפנה את רוב חיציו נגד גורם אחד. נכון שהוא רדף את כולם, גם את הסונים וגם את השיעים בצורה שווה אומרים, אבל בכל זאת את עיקר מעייניו ואת עיקר הלחץ שלו היה לנטרל את השיעים ואת השיעיות מהזירה הפומבית, ובאופן כזה לנסות ולמנוע את החלחול של הדת. אפשר לומר שבימיו של הבאס אסור היה למעשה לומר, להזכיר לא את המילה סוני ולא את המילה שיעי. אני עברתי על פני מאות ואלפים של עיתונים במשך שנים רבות, ואתם לא תמצאו את המילה שיעי. אם היו נזקקים, היו נזקקים למילה הדתי, טאיפי, אבל שיעה וסונה לא היה קיים, ובאופן כזה ניסו לטשטש כביכול את הגורם הזה. אז מה שהמשטר ניסה לעשות היה להלאים את כל אמצעי הדת, להיות הגורם שמשפיע ושולט על ענייני הדת במדינה, וכאמור באופן מיוחד זה היה אמור לפגוע בשיעים ולפגוע באוטונומיה שלהם. כיצד הוא עשה את הדבר הזה? בין האמצעים שהוא נקט, למשל, הוא מנע את כל התהלוכות החוסייניות, שאתם מכירים אותם, ראיתם אותם מיד אחרי המלחמה ב-2003, את התהלוכות ההמוניות שמיליונים השתתפו בהם. את זה הוא ביקש למנוע והוא מנע. מדוע? מפני שהוא חשש שהתהלוכות הללו ישמשו כאיזשהו גורם של התנגדות נגד המשטר. הוא מנע או לפחות השגיח על מה שקורה בחוטבה של יום שישי. הוא הקים ועדות שנקראות ועדות לאינדוקטרינציה, בערבית תוויה דיניה, שתפקידם היה להיכנס למסגדים ולבדוק שלא ידברו איזשהו דבר נגד הבאס, וכמובן להשגיח ולפקוח עין על מה שנעשה בבתי הספר ובמסגדים. כמובן, כאמור, הדבר הבולט ביותר היה רדיפתם של אנשי הדת, במיוחד אנשי הדת המובילים, כפי שידוע לכם, כפי שאתם זוכרים. שתי הדוגמאות הבולטות ביותר של חיסול פיזי, זה היה של מוקטדה סדר ושל סאדק סדר, שניהם לבית סדר, והם אחד דודו ואחד אביו של מוקטדה סדר. סליחה, באקר סדר, מוחמד סאדק סדר, שהם אביו ודודו של מוקטדה סדר, שאנחנו מכירים היום כאחד הגורמים המרכזיים בזירה השיעית. אפשר לומר שהמעשים הללו שננקטו לראשונה בתולדותיה של עיראק, ואולי בתולדותיהם של השיעה בכל הזמנים, לא בתקופה הראשונה של חוסיין ואחרים, אבל בעידן המודרני, רציחתם של שניים מגדולי האייתולות בעיראק, אכן זה דבר מרחיק לכת כל כך, וזה מצביע עד כמה המשטר החש עצמו פשוט מאוים על ידי האישים הללו, ועד כמה הוא חשש שהמהפכה האסלאמית תגיע לעיראק, ולכן הוא הרחיק לכת עד כדי כך. אבל לעומת הדברים הללו, ויש עוד סממנים רבים אחרים של מניעת הזיהוי הפומבי של האסלאם בעיראק, אנחנו ראינו לאט לאט מתחיל להתקבל איזשהו גוון דתי יותר בעיראק, ואפשר לומר שמדחייה בדלת לתחיית האסלאם שנקט בה סדאם חוסיין. אז מי התחיל בה? סדאם חוסיין עצמו למעשה הוא זה שעבר את המטמורפוזה מאדם שהתנכל והתנגד בכל כוחו לענייני הדת, לאדם שיותר ויותר מגלה זהות פומבית ואסלאמית הולכת וגוברת. ומבחינה זאת אפשר לומר שהוא איזשהו דגם מיוחד במינו. הוא איננו כמו אטאטורק או כמו רזה שאה שהתחילו עם החילון והמשיכו איתו, והוא גם איננו כמו אנשים דתיים שהתחילו מן הממסד הדתי וגם סיימו איתו, כמו חומייני או כמו ארדואן. הוא למעשה איזשהו משהו שהוא משלב את השניים,
בדמותו האקלקטית הוא שילב גם את הדבר הזה וגם את החילון מצד אחד וגם את הדתיות ההולכת וגוברת, ואני מבקש לשאול מדוע הוא עבר את המטמורפוזה האיטית הזאת. דבר ראשון, עם עלייתו לשלטון, עלייתו הסופית לשלטון ב-1979, הוא היה צריך לזכות ללגיטימציה של השיעים, שהוא רדף אותם עוד קודם לכן וגם ירדוף אותם בעתיד, אבל בכל אופן הוא היה צריך את הלגיטימציה הזאת, ולכן אחד הדברים שהוא נקט ושהייתם עדים להם זה הליכה למסגדים, במיוחד למסגדים השיעים, וכמובן להציג אילן יוחסין שיעי, אפילו בספרון, ברומן שהוא כתב לאחרונה, סדאם חוסיין, זאת אומרת לאחרונה, לפני מותו, כן, שם הוא עדיין דבק בעניין שהוא צאצא לחוסיין, לאימאם חוסיין, שנרצח על ידי הסונים. הדבר השני שהביא אותו בעצם לעבור לגילויים של אסלאמים פומביים, זה עצם המלחמה שהוא פתח באיראן. מה שהוא גילה במהלך המלחמה זה שבעצם האידיאולוגיה הבאסית החילונית כלל איננה יכולה לגייס את החיילים למלחמה, לעורר אצלם התלהבות, להביא אותם להקרבה, וזאת בניגוד לאיראן, ששם הייתה מעין איזושהי משיחיות דתית ששלחה לקרב אפילו ילדים קטנים עם מפתחות של לגן עדן וכו', אבל בעיראק הדבר לא התרחש, ואז הוא הבין כמה חשוב לחזור ולאמץ סמלים אסלאמיים. והוא התחיל לעשות את זה בצורה מאוד איטית, מאוד מבוקרת, שלח למשל איזה שהם שליחים של אנשי דת לחזית, התחיל לקרוא לקרבות מסוימים בשמות דתיים וכו'. אבל עליית המדרגה המשמעותית ביותר הייתה כמובן לפני מלחמת המפרץ ב-1991 ואחריה. כאשר סדאם חוסיין רצה כבר לגייס את העניין האסלאמי כדי לפורר את התמיכה של המדינות הערביות בארצות הברית, קרי מצרים וסוריה וערב הסעודית, והיה צריך לבוא ולהופיע כאדם שבעצם מסמל את האסלאם, ואתם רואים אותו מופיע וקורא מהקוראן ודברים מהסוג הזה. דבר נוסף, הוא היה צריך להראות לעולם, לגייס את כל העולם המוסלמי נגד כמובן הכובש הנוצרי הזר. אז לכן אנחנו גם ראינו אותו מגייס את הסיסמה של אללהו אכבר וכותב אותה על הדגל, דבר שכמובן איננו רואים בשום מדינה חילונית, בוודאי לא אצל הבאס הסורים. ואחד הדבר נוסף שהוא עשה החל מאותה מלחמה, זה הוא ערך מה שהוא קרא חמלה אימניה, כלומר מסע של להפצת האמונה הדתית. באיזה אופן הוא עשה את זה? הוא קרא לציבור העיראקי ללמוד סורות מסוימות בקוראן, כולל גם לנשים, כולל לאסירים, ואסירים שהצליחו ללמוד, אכן הוא שחרר אותם אפילו מבית הסוהר. כלומר, אם המניפסט הבאסי היה קודם לכן נר לרגליו, היום הקוראן, או אז הקוראן, הפך לנושא חשוב ביותר עבורו. אין ספק שסדאם חוסיין ניצל את הדת בצורה צינית ולצרכים הפוליטיים שלו, במיוחד כאשר הוא פגע באנשי הדת ובמפלגות או זרמים דתיים. אבל יחד עם זאת, אני לדעתי היה פה גם חזרה אמיתית ושכנוע אמיתי כאשר הוא פנה לעניין הזה, והגילויים הללו נראים לי כאותנטיים, והם מוסברים על ידי כך שאדם שנמצא בשעת צרה, ומי כמוכם יודע כמה מלחמות ובעיות היו לעיראק, הוא מנסה למצוא איזשהו מפלט בחיק האמונה, בחיק החמים של האמונה הדתית, וכך הוא נהג. לכן, כפי שאמרתי, ראינו אותו עוטה את הדמות הדתית עם הזקן, כולל גם עם הקוראן שראיתם אותו גם במשפט וגם אפילו בשעת התלייה שלו הוא החזיק את הקוראן. אבל כללו של דבר אפשר לומר שבמעשיו שלו עצמו סדאם חוסיין קראת את ענף החילוניות שעליו הוא עמד, ואנחנו ראינו אותו בעצם מכין את הקרקע למה שקרה אחרי המלחמה. ומה קרה אחרי המלחמה? זה התפרצות הגעש של האסלאמיזם בעיראק,
ואפשר לומר שהפריצה הזאת לא הייתה מפתיעה בעצם קיומה, אלא בהיקפה, בממדיה ובעוצמתה. אפשר לומר שהיא הקיפה גם את השיעים, גם את הסונים, ואפילו חלקים לא מבוטלים בקרב הקורדים, ושלא לדבר על הגורמים הזרים, על קאידה שנכנסו לעיראק וניסו למלא את החלל שנוצר שם. אז בבואנו לבחון את התופעה הזאת, עלינו למקם אותה בהקשר ההיסטורי, המרחבי והפוליטי הפנימי שלה. אם נאמר שבתחילת המאה ה-20, המאה הקודמת, או לפני הקודמת, היו שלוש המדינות המובילות בנדבך הצפוני, שזה טורקיה, איראן ועיראק, עברו לאט לאט תהליכי חילון בממדים ובשיטות ובקצב שלהם. הנה במפנה של המאה הזאת אנחנו רואים את התהליך ההפוך מן החילון אל הדתיות, אל האסלאם. בעיראק האסלאם הופיע כהתפרצות געש, הן בתגובה למעשה הדיכוי של משטר עבאס, אבל גם בתגובה נגיד לדיכוי או המלחמה עצמה, תגובה למלחמה האמריקאית. אבל מעניין לציין מה ההבדל בין הסונים לשיעים. בעוד שהסונים ראו בלחימה, בכניסה האמריקאית כגורם מעודד כדי או החופש הגדול שהשיגו בעקבות סילוקו של סדאם חוסיין, זה עודד אותם לחזור לאסלאם האותנטי שלהם. אצל הסונים דווקא ההתנגדות לכיבוש הזה היא שהביאה אותם יותר ויותר לפנות לאסלאם. אפשר לומר שעניין אחר שהשפיע על עליית הזרמים האסלאמיסטיים בקרב השיעים הייתה העובדה שכל הקבוצות השיעיות המחתרתיות היו למעשה קבוצות בעלות אידיאולוגיה דתית. אם אנחנו נבחן, כמעט שלא היו גורמים חילוניים, היו כמה אישים בודדים, אתם מכירים את השמות שלהם, כנען, מקיה ואחרים, אבל לא הייתה שום מחתרת שיעית חילונית, לא היה גוף שיעי חילוני, ולכן ברגע שניתנה להם ההזדמנות, הם בעצם שתפסו את הזירה בעיראק. אותו דבר או משהו דומה אפשר לומר לגבי הסונים. מה שגרה לגבי הסונים, אנחנו יודעים שהגורם היחידי החילוני הייתה כמובן בערבון מוגבל, אבל בכל זאת הייתה מפלגת עבאס. כאשר חל מה שהתחולל בעיראק, כידוע לכם, מנעו את פעילותה של מפלגת עבאס, ואז את החלל הריק הזה, מי שהצליח למלא זה אותם גורמים דתיים שהם שהובילו במיוחד בתקופה הקשה של הכאוס שנוצר בעיראק, ואנשי הדת הם מילאו אותו במסגדים, בגיוס כספים וכל הדברים הללו שהם מאפיינים את הפעילות של הגורמים האסלאמיים במקומות שונים בעולם ולא רק בעיראק. אז אם כן, המשבר הקשה שהייתה בו עיראק אפשר את עלייתם של כל הגורמים הללו. על עוצמת התופעה של עליית האסלאם בעיראק, תעיד העובדה שכאשר יחילו בעיראק את תהליך הדמוקרטי של בחירות חופשיות, מה שהתברר שרוב הקולות, הן במגזר הסוני, הן בשיעי, הלכו בעצם לקבוצות הדתיות. לא שלא היו קבוצות חילוניות או קבוצות מעורבות של סוניות שיעיות, אבל בסופו של דבר הכל הלך לקבוצות בעלות הגוון הדתי האתני, וכך שמה שקרה בסופו של דבר, שהיות והשיעים הם הרוב והיו הרוב, אז לראשונה בהיסטוריה המודרנית יש לנו פה שלטון של השיעים, אם כי לא שלטון מוחלט כפי שהיה בתקופה של הסונים. אם כן, אני רוצה עכשיו לאחד כמה מילים לדגם העיראקי שמתפתח. האמריקאים וקברניטיה של עיראק הציגו את עיראק של אחרי סדאם כאיזשהו דגם דמוקרטי חילוני שראוי לחכות אותו על ידי מדינות ערב האחרות. אבל לאמיתו של דבר, מה שאנחנו עדים לו זה משהו שונה. כידוע לכם, בקרב השיעה יש שני זרמים מובילים. זרם אחד שנקרא אל-חאוזה א-סאמיטה,
והזרם השני על חאוזה הנאטיקה, או במילים אחרות, אנשי הדת המדירים את רגליהם מפעילות פוליטית ואנשי הדת שכן מעורבים מבחינה פוליטית. אפשר לומר שאיראן לקחה את הדגם השני של החאוזה הנאטיקה, הפעילות הפוליטית, עד אבסורדום, והביאה לידי כך שיהיה שלטון דתי באיראן. עיראק לעומת זאת וראשי הדת שלה, ובמיוחד האייתולה המוביל שעליו אני אאחד את הדיבור, האייתולה סיסטני, מתנגד לתפיסה שהאיראנים קוראים לה האייתולה פקי, שלטון אנשי הדת, והוא דוגל בעצם באי מעורבות כזאת. אבל מה שאנחנו ראינו, מה שאנחנו עדים לו היום, זה תופעה מאוד מעניינת של מין שעטנז כזה, של כן איש דת שמעורב עמוק מעורב, עמוק בעניינים הדתיים, אבל הוא לא מופיע כאיש ששולט בעיראק. ולכן אני חושבת מהשעטנז הזה אפשר לחבר משהו כמו על חאוזה הסאטיקה, חצי מעורבת וחצי לא מעורבת. אז מה הם דרכי הפעילות של סיסטנים? סיסטנה כאמור איננו נושא בשום תפקיד ציבורי פוליטי, וכמעט שאיננו יוצא ממקום מושבו בנג'אף, אבל יחד עם זאת הוא הפך לאיש החזק ביותר בעיראק, לאיש שעל פיו יישק דבר, כולם מגיעים לפתחו, כולל האמריקאים וכולל כל הגורמים האחרים. אנחנו נוכחנו בדבר בכמה צומתי הכרעה מאוד משמעותיים לגבי השיעים ולגבי העיראק בכלל, כאשר דברו של סיסטני הוא זה שקבע והוא שהכריע בעניינים מאוד משמעותיים. הדוגמה הראשונה זה אחרי הכיבוש, סיסטני לא הוציא פתווה שאומרת שיש להילחם נגד האמריקאים. זה מאוד משמעותי אם אנחנו משווים את זה למה שהיה כמה שנים קודם לכן, ב-1920, כאשר אנשי הדת קראו לשיעים לצאת נגד הבריטים, ובכך השיעים שילמו מחיר גדול במשך 85 שנה, כאשר הם לא שותפו בשלטון. דוגמה אחרת היא התעקשותו של סיסטני, למרות התנגדותם של האמריקאים, על קיום בחירות רגיל, הליך בחירות, כדי לקומם את המשטר החדש הזה. ולתת לו לגיטימציה. מדוע הוא עשה את זה? כאמור, כדי, הוא הבין שבחירות ייתנו לגיטימציה סופית וחזקה לשיעים שהם ממילא הרוב, וכך הם יגיעו לדבר הזה. כדי להביא לחיזוק השיעים, הוא הקים את האיתילאף העיראקי, שגורמים שיעים שונים, ביחד הם הגיעו לבחירות, ואכן הם השיגו מה שהשיגו. עניין אחר, למשל, הוא הוציא פתווה שקוראת לנשים להשתתף בבחירות, למרות ואולי למרות התנגדותם של בעליהם, אם יהיה צורך בכך. אז התפיסה הזאת היא מאוד משמעותית, ואנחנו רואים אותו בעוד צומתי זמן אחרים, שהוא מתערב ובכך הוא פותר בעיות ומתווה את הקו של המדינה. אבל אפשר לומר שלא בכל נשמעים לו, והוא לא תמיד ליברל גדול, אני לא אכנס למקרים הספציפיים הללו, אבל באופן כללי אפשר לומר שהוא כן מגלה מתינות גדולה מצד אחד, ומעורבות מאוד עמוקה מצד אחר, ואנחנו את עוצמתו אפשר לראות בכך שלמשל רק במרץ האחרון הגיעו אליו לבקורו ולקחת את חוות דעתו, מצד אחד את מזכיר הליגה הערבית, ומצד שני רפסנג'ני שאמר עליו שהוא בעצם הדמות שמלכדת את כל העיראקים ובאשר הם סונים ושיעים. כיצד להעריך, כן, אני גומרת, כיצד להעריך את תפקידו של סיסטני ואת השפעת מעורבותו הפוליטית על סוגיית החילון והפרדת הדת והמדינה בעיראק? נכון, אמנם שסיסטני כאמור שולל את תורת הוילאיית פקיה, אבל באופן מעשי הוא פיתח מה שאפשר לקרוא אולי וילאייתי פקיה לייט, או איזשהו soft power בלשון מדעי המדינה. כלומר, הוא איננו נמצא בחזית שכולם רואים אותו, אבל הוא בעצם מושך בכל החוטים, והשאלה באמת, העוצמה הגדולה הזאת שהוא השיג, לאן היא תוביל אותו? כי אנחנו יודעים שיש לו תלמידים רשתות השפעה מקרקוק בצפון ועד
בשרה בדרום, יש לו הכנסות עצומות, לא אישית, אבל הוא מקבל תרומות עצומות. יש לו פשוט מוטת ההשפעה שלו מגיעה הרחק מעבר לשיעים, הרחק מעבר לעיראק, והשאלה באמת איך זה משפיע על עניין של העניין של הפיוס הלאומי הדתי בעיראק. בסיכומו של דבר הייתי אומרת שהשימוש שעשה משטר עבאס באלימות המופגנת נגד הדת, הדילמה או הדו-ערכיות והסתירות הפנימיות שגילה הבאס במהלך הזה, ומצד שני המלחמה נגד הקורדים בשמה של הלאומיות, כל אלה הביאו למשבר זהות חמור ביותר בעיראק של היום. ולכן היום אנחנו עומדים בפתחם של שאלה מאוד גדולה, לאן צועדת עיראק? האם היא צועדת לעבר איסלאמיזציה יותר גדולה? ואז במקרה כזה צפויה לנו התנגשות בין הסונים לשיעים, או האם היא תחזור לקו של לאומיות, ואז צפוי לנו השבר או המתח בין הלאום הערבי ללאום הכורדי. בכל מקרה, מחכים לנו דברים מעניינים בעתיד. תודה רבה.